אמא! תראי איזה נעליים יפה דנה קנתה בגלי, גם אני רוצה. נעליים בלי יעלומים? אבל אמא. שום אמא. את יודעת מה הבעיה שלך? את לא מספיק מפונקת. רוצה סוס? לא, אני רוצה נעליים כמו של כולם. גם אמא של דנה קונה בגלי. וגם אבא שלי, ולולה שלי, וחברה שלה, ודוד שלי, ואח שלי. אוקיי, הבנתי, כולם קונים בגלי. עם יותר ממיליון לקוחות בשנה. גלי, רשת הנעליים של ישראל. אמא, גם אני רוצה גלי.